אנחנו ממשיכים באנליסט, המוסף הכלכלי שלנו, והערב נדבר איתכם על דמי הניהול המופקעים שאנחנו משלמים על ביטוחי המנהלים שלנו, משמע החיסכון הפנסיוני. מתן חודרוב, הערב אתה מגלה איך יצר משרד האוצר בעצם בית כלא לפנסיה, שכלה יותר ממיליון חוסכים שלא יכולים לעבור מחברת ביטוח אחת לאחרת, ולכן נאלצים לשלם דמי ניהול מופקעים. כן, ערב טוב. כשכולנו עסוקים בלי סוף במחדלי הפנסיה בשנים האחרונות, אפשר לפספס בקלות את הכאוס במוצר המתחרה, ביטוחי מנהלים, שעליהם חתומים כבר 1,200,000 עובדים. זה לא רק השם היותר יוקרתי או מערך שיווק מתוחכם שהפכו את האפיק הזה לפופולרי. בפוליסה פרטית, בניגוד לקרן פנסיה, הבטיחו לנו כמה כסף בדיוק נקבל כל חודש אחרי הפרישה, אפילו אם נחיה עד 120. לפני שנתיים המסלול הזה נסגר למצטרפים חדשים, ומאז 56 מיליארד ש"ח כלואים בתוך הביטוחים הקיימים. מי שעובר מחברה לחברה מפסיד את הקצבה הידועה מראש, מי שנשאר מגלה שכשאין תחרות אי אפשר להוזיל את דמי הניהול שנוגעים בשמיים. שלום, בוקר טוב. זה הדוח הרבעוני. כשבני גבאי התקבל לעבוד בחברה להנדסת תוכנה בתל אביב, הוא ביקש מהבוס שלא יפתח לו קרן פנסיה, אלא ביטוח מנהלים. בביטוח מנהלים, כבר היום מובטח לי שכשאני פורש, מחלקים את כל הכסף שצברתי ב-200, וזה הסכום שאני אקבל כל חודש מחברת הביטוח. במילים אחרות, אם בני ירוויח אותו שכר ברצף עד גיל הפרישה, הוא יודע כבר היום כמה יקבל כל חודש מהפוליסה שלו. בתמורה לוודאות הזו, שנקראת גם מקדם מובטח, בני משלם דמי ניהול מנופחים שנוגסים לו בקופת החיסכון. כשקראתי את זה בפעם הראשונה, וראיתי שם 4%, סימנתי את זה בעיגול אדום ורשמתי, מה כל כך הרבה? וכשרואים את הרווחים של חברות הביטוח, אז זה מקומם. גם כשדרש הנחה ואיים לעבור לחברה אחרת, סוכן הביטוח חזר במהירות, עם תשובה מפתיעה. חתונה קתולית זה בדיוק המונח שהסוכן שלי אומר לי כל הזמן. בגלל המקדם קצבה הזה, אתה נשוי להם אתה לא יכול לעשות שום דבר. אתה בעצם נתון לחסדיהם. אז איך בני מוצא את עצמו נשוי לפוליסה אחת, גם כשדמי הניהול כל כך גבוהים? בשנה שעברה משרד האוצר אסר על חברות הביטוח להציע מקדם מובטח, ההטבה שמקבעת מראש את הקצבה בפוליסות החדשות שישווקו. הכוונה הייתה טובה, למנוע מהן התחייבות שלא יצליחו לעמוד בה, בטח אם תוחלת החיים כאן תעלה. התוצאה מצד שני בלתי נסבלת. מעל ל1,000,000 חוסכים שקיבלו בעבר את אותו מקדם, לא מסוגלים לעבור בין חברות מחשש שיאבדו את התנאים הישנים. במצב כזה מי יצליח בכלל להתמקח על דמי הניהול? אנשים מצאו את עצמם כבולים לחוזה הביטוח שלהם, הם יוכלו לעזוב אותו, אבל בעצם באותו רגע הם היו מאבדים את המקדם שהובטח להם. המרוויחים הגדולים כמובן חברות הביטוח, כי יש להם לקוחות שבויים ואין להם שום אפשרות להוזיל את דמי הניהול. אז איך מנצלות חברות הביטוח יותר מ1,000,000 לקוחות שרכשו אצלן את פוליסת המנהלים בקרן פנסיה רגילה? כדי לחשב כמה נקבל כל חודש, צריך לחלק את הסכום שצברנו, נניח 1,000,000 שקלים, במספר החודשים שנשארו לנו לחיות. נקרא לו כרגע X. העניין הוא שתוחלת החיים גדלה, ולכן לא מבטיחים לנו מראש מה יהיה אותו X מסתורי ביום שבו נפרוש לגמלאות. ככל שנחלק את הכסף בקופה לחודשים רבים יותר, הפנסיה תצטמק. לכן בחברות הביטוח תראו מכרו מראש X קבוע, תחת הכותרת חיסכון מנהלים. בשנת 85 למשל התחייבו שם לשלם כל חודש את מה שצברנו בקרן חלקי 144. כעבור 10 שנים המכנה למצטרפים עלה ל167, אז הפנסיה קצת קטנה, ומ-2008 הוא נקבע על 207. לפני שנתיים משרד האוצר פסל את הקיבוע הזה של המכנה בביטוחים חדשים שימכרו מכאן ואילך, כך שהלקוח נתקע עם שתי ברירות: להישאר לנצח עם הפוליסה שלו, ולא חשוב כמה דמי ניהול יגבו שם, או לעבור עם הכסף אבל לאבד את ביצת הזהב, מקדם החלוקה ההיסטורי שהבטיחו לו. ככה קרה ש1,200,000 איש שחסכו 56 מיליארד שקל הפכו לשבויים של חברות הביטוח. הם כמובן הגיבו מיד נמנעו מלהוריד את דמי הניהול, בלי שמישהו יוכל לאיים בנטישה. פה קבור הכסף, הר הכסף של המוני החוסכים הכלואים בביטוחי מנהלים בישראל. עלויות דמי הניהול בביטוחי המנהלים גבוהים לעתים פי 4 ויותר מאשר מוצרים אחרים כמו קרן פנסיה או קופת גמל. ההמלצה שלנו היא לבדוק טוב את המוצר הזה, כי הוא לא מתאים לכל אחד, כי הוא יקר מאוד
והמקדם המובטח לא מצדיק את המחיר. העניין הוא שגם בחברות הביטוח לא מכחישים שהנחיות האוצר מייצרות לקוחות כלואים שמשלמים ביוקר. אין ספק שמקדם הזה הוא גורם מאוד מאוד חשוב שכדאי לשמור עליו, כי אין מוצר אלטרנטיבה היום, ולכן מה שנקרא, משלמים מחיר מתאים. זה בסדר שהם משלמים דמי ניהול שהם גבוהים משמעותית מלקוחות אחרים? אבל לקוחות יש להם כיסוי פנטסטי. מה זה משנה לו אם הוא כן יקבל 10% או 5% הנחה? יש לו איזשהו דבר שאסור לו לוותר. חברות הביטוח גם יודעות שאנחנו בודקים את העניין הזה. זה תהליכים שיכולים להימשך גם תקופה ארוכה, ולכן אנחנו כן עוקבים וננקוט כל צעד שדרוש על מנת להבטיח ולהגן על אותם חוסכים. ועד שבאוצר יעברו מדיבורים למעשים בשטח, בני ימשיך לשלם 4% כל שנה מהפנסיה לפוליסת ביטוח יקרה שמחזיקה אותו כלקוח שבוי. טוב, מתן, מתברר, לא רק בני, אתה סיפרת לי שגם אני שבויה בימי האוצר, אז בוא תספר לנו מה עושים מכאן. מה צריך לעשות ומה התפקיד שלנו כדי שאותם 56 מיליארד שקלים יוכלו להשתחרר ודמי הניהול אולי יתחילו לרדת? ברמת המקרו, אושרת, האוצר חייב להתעורר ולהבין ש1,200,000 חוסכים עם 56 מיליארד שקל פשוט כלואים בלי תחרות ולכן משלמים יותר דמי ניהול. הפתרון הכי הוגן והגיוני הוא לאפשר להם להזיז את הכסף מפוליסה אחת אל השנייה בלי שכללי המשחק ישתנו. זה כנראה יגביל את החגיגה של חברות הביטוח, אבל ישפר מאוד את המצב של כל השאר. כן, אני בספק אם זה יקרה. תודה רבה לך, מתן חודורוב.